שומעים? תתחילו לשמור מעכשיו, תתחילו... זה פרמה אם לא. או לא, אל תיקח סיכון שזה פתאום שזה לא ישמור לך, נו אל תהיה מטומטם. הנה אחי, הסתכלו אותי, הנה. אני כבר איזה... אני מעכשיו. שומעים, יורד לי HP. מה, איך? כן. סולטי, יורד לי HP. רגע, יורד לטויטי חיים. אני צריך היל. שומע? אבל יורד לי HP, אני 61 HP ואני ממשיך לרדת. שים לו רבע. יאללה, זהו, לא שומע. לא, ביי סולטי. הנה, סולטי ממשיך לרדת. תקשיב, אתה שוב ריקות בכל המשחק שלהם. יאללה, ביי סולטי. לא, הכל. בסדר, אתה מעלה את זה לדרייב. שקט, מי שמת שימו את הפה. תתחילו שיתופים. רקורד, להתחיל רקורד? כן, תתחילו מעכשיו. סול תרשום ב-F6 מתי אפשר להתחיל. מה ב-F6 אוטיסט? F6 זה... ב-F6 אתה יכול להסתיר את הצ'ק, בקיצר. אבל תהיו בשקט, כפרה עליכם, אתם חופרים פה אחי. יש לי פה NL4 רנצ'ו. שקט, יאללה, נו, עדיין יותר מוח. לא יודעים איפה הוא שיגר אותם, זה באסה של החיים. מה הבעיה? מאחורינו. מה מתאגי? לא, נכנחה. אבל פאפו לא אומר לי. וואי. איפה הוא רושם להתחיל? הלו. ב-TX, לא בצ'אט. יאללה, נו, אבל... שומעים? בשיחה עכשיו לא לחזור, באמא שלכם. כן. עכשיו הוא שם להם מילים, חכו. 97. חברים יקרים, יאללה. שלי, מי שלא יכניח תפילין. טעם מבטיח, טעם מבטיח. יואו! ארגל, שקט שנייה. דודי, תעיף שיתוף. אוקיי, ארגל, שומע? יאללה. שקט שנייה. יאללה. ארגל. נבו. יאללה, איזה חופרים אתם. ארגל. איפה אתם נמצאים עכשיו? שקט, לא לדבר, אני מדבר. שקט. בוא נראה איפה זה האגרוף, אחי, אני לא יודע כלום בשטחים פה. מה? אמרתי לך, אתה הכי... יש פה משהו הוא שם מפה. דרס אותנו, אריאל. שם מפה שיש לך אדמין ג'יל, נעשה אותי 3. למה אתם רוצים לשם? what the fuck? אני בדרך לכבאות. שקט. אני לא רואה פה אף אחד בכבאות. ספוס כבאות, דוד. תרוצו בזיגזגים, שגם הם הראו אותנו בחבורה להצליחו לרצות. איזה מהר הסטומינה יורדת לי? תעבור. אין לי סטמינה. תפסו כבאות. יאללה, שלנו, יאללה, פגז. שלא יבואו לנו בק אבל, חלק לשמור בק. אני אשמור בק. הנה, שטיפה, נותרים שטיפה. איפה שטיפה? שטיפה שקט. בואי תהיה אחד לשם, בואי תהיה אותו דבר. כל הם יחד מדיים וזה שלא יכול לשים בקל. הנה. אני שומר סטמינה, תעמדו במקום, שמרו סטמינה. דעו, יבואו לנו בק, אני אומר לכם. כן, אני אומר לכם גם, בדוק. ליאם, שמור שם בק. הנה, הם באים. מולנו, היינו. איפה אתם? אני כבאות, איפה אתם? בורגר. הנה, נודרים כולם. הם באים בק. כפרה. הם באים גם מצד שני, הלו. הם הולכים להגב לנו את החיים, שומע? עליי אחד. הם באו בק. אחד עליי פה בק. כולם פה עליי. פה. הם כבאות. מת אחד. טוב. צור גגות. ענק. הלו, אסקובר, רד מהגגות. לא גגות. מת. טוב. פרצו, הם הוא פורץ. הם בתוך הזה. הנה, בכבאות עצמה, זהרו. מתתי. הרגו אותו איתי. מי דרגות? מת עוד אחד. אני באדי, שמור עליי, אני באדי. מת. הלו עמית, יש לידכם, הלו. מהקיר שמצא. שמור עליי, אני באדי, שמור עליי. אני שומר, סתום. מה זה? פרק פה לבן, בורביני!
מה, הוא פרק. שים ו... הלו, אריאל, פרקו פה, פרקו לפני! שקט שנייה, שקט. אבל אריאל, ירו עלינו לבנים, מה זה חרא? הלו, זר, מאחוריך, אסקופה. וואי, שקט, סתמו את הפה שקט, שלך, שקט. תראו אותי. אימא'לה, הרסת לי את האוזניים, אחי. לא! הם בתוכם. וואו! ניתק אותי. אפשר לשמור רקורד שהוא פרק. אל תעצרו את הרקורדים, אל תעצרו. הרגו אותי, אני לא מאמין אני לך. גם מת איתי. מת אחד. באים אליכם. יאללה, כמה נשארתם? לא, יש שם עוד. אחד שטיפה, יש שם אחד בשטיפה בדרך כלל סינטה. אחד בא לפיק, יש עוד חיים? כמה חיים? נבר עושה בדי, יאללה. שומעים? אל תעזבו את הכבאות, תהיו בכל פיק של הכבאות, לך צד שני אבל, לך צד שני. הלו, זה בלי הפד, לך שמור. הוא בלי סטמינה. מת עוד אחד. הוא נפל בדי. שומעים? כל מי שבאדי לרסס את אמא שלו, כל מי שבאדי לרסס את סבא רבא שלו בראש. אתה 1v1, זה סוויפטי הזה, הוא מאחורי. אני. הוא לא בטעות. תן בעומר! הוא פורץ לך, עומר. לא מאמין, עומר, חכה לו שהוא יפרוץ אותך. תמשיך. תראה פה מאחורי. הוא נפל בדי. שומע, ניצחנו, אני לא רואה! המסך שלי הלך! גרוזיני, המסך שלי הלך! נודע, אני לא רואה! המסך שלי הלך! ניצחנו, לא? המסך שלי הלך! אריאל, תחמו, אריאל. הלך למסך! הופה, חזר למסך! קוסומו הלך למסך! רגע, ניצחנו. אופיר, הרגת אותו? אריאל. הרגתי, כן. היידה. אלוף, רגע, אני אגיד לך אם נשאר פה. זהו, לא? לא, אני רואה אותך אני רק רואה אותך. אלוף אתה, אלוף. נודע לנו כמה ירקתי 3. באלוהים. יאללה, סוטי, ניצחנו. יאללה, גרוזיני! רבעים! היידה! הם בוטים של החיים, שומעים? הנה, אחי, יאללה. היידה 1-0 יא קונסילל! היידה! אם לוקחים את זה, הנה. לא, יש עוד ראונד. אל תתגרו. שומעים? הנה, אל תתגרו, זה פסילה, אל תתגרו. עוד אחד. שומעים? אל תגידו להם כלום. אבל אריאל, שים לגבי. גם אני פה, שכחתם אותי. טורניר, סע. טורניר, סע. מה אתה עושה? טורניר. אריאל, תגידו לסוטי, עמי, תגיד לסוטי שיכתוב בטקסט שלא להתקרב לגרוב, אחי, מה? אני רואה אנשים כאילו נוסעים ברכבים, אחי, אני רואה את כולם במקום להיכנס לשיחות. אני רואה אותם נכנסים ברכבים, אחי, הכל. סולטי, תרשום שם... אהרון... קוסומו, אני מת! שמע, הדביק לי טאפ. יאללה, נו. אל תעצרו רקורדים. עמית, סע. שימו לגבי פייב. אל תעצור, ליאם, אל תעצור. אני אמשיך בזה הבא, מה הבעיה? לא, אסור. אתה צריך במשך הכל, משהו מוגזם אבל. וואי, אחי, שכחתי לשמור לראונד הזה בכלל רקורד. מה? אתה יודע, פותחים עליך את המת. לא הרגתי אף אחד, הכל טוב. לא, זה לא קשור. בסדר, לא, אחי, לא יבקשו כי לא הרגתי אף אחד. עמית. יאללה. הנה. יאללה, שומעים, יאללה. מה? שימו לגבי. גרוזיני. חסר אחד. אני חסר, תגידי להם דודי. הלו, שימו דודי דודי לא קיבל רבייב. דודי לא קיבל, קוסומו עולם. מה, שאתם שוכחים אותי, מה הייתי שלך, דודי? 1-0-3-2, אחי, מה, מפגרים? 1-0-3-2, מה לא, שים לו רבייב, אריאל. אריאל, 1032, שים לו רבייב. די לצעוק, סימה שלכם, מה יש לכם? נודר, שאני הרגתי 3. ענק. עושים אותו דבר. סוף, רגל. רצים לכבאות שוב. אני מכיר לא להתגרות בהם. שומעים, תקשיבו עכשיו. אם אנחנו מחכים להם בכבאות, אחי, כל פיק, אז יהיה לנו יותר קל. כי אז אחרי זה הם צריכים לפרוץ אותנו. מה, הוא נותן להם להיות בכבאות? שתקו רגע, שומעים פאפו? לא, הוא לוקח פיפס. שומעים, שקט. תסתכלו, פאפו עלה למעלה. מחליפים פיקים. פאפו על הגג ענק. למעלה. והוא מסתכל עלינו, הוא רואה אותנו. איזה הומו.
נודר, הנה פה בגג הזה מולנו. הנה בגג הזה, תסתכלו. בגג של הכבאות. הבניין הענק הזה. סע מפה שיש לך עכשיו מחליפים צדדים. מה? סע שאתה בבלקליסט, סע, יש פה טורניר. לא ידעתי, נודר על לו גנג. יופי, סע. איפה זה? מה, איפה?